שתיהן שאפו להיות במקום אחר לגמרי בטבלה, שתיהן חלמו שהעונה הזאת תלך בצורה יותר נעימה וללא תספוחות, אבל נפלאות הן רחב של המשחק הקסום והמופלא הזה. תשמע, כפר סבא סיימה רצף של שבעה משחקים בלי ניצחון, בניצחון האחרון לפני הפגרה על מכבי פתח תקווה, ובני יהודה סוחבת עד עכשיו שבעה משחקים ללא ניצחון, ואתה יודע מה שיותר מדהים, שאתה מסתכל שבשבעה משחקים הקבוצה התקיעה רק שני שערים. זאת אומרת, הבעיה של בני יהודה זה לא רק שיש לו בעיה בהתקפה. בוא נראה עכשיו את הפריצה הזו עם אבישי כהן שמוציא את הרוחב, הזדמנות נהדרת לשער! 1-0! בני יהודה! בני יהודה הייתה מעט חדה יותר בדקות הראשונות, והנה היא גם הגיעה למצב ראשון שמחולל שם בלבול, אבישי כהן עם הרוחב, גול הפוקוס על גדיר, ובני יהודה סוף סוף כובשת. הלכתי להגיד לפני השעה הזה שנראה לי שבני יהודה רוצה את המשחק הזה יותר מאשר סבא. בואו נראה את המהלך ואת אבישי כהן שמוציא רוחב נהדר, והכדור במקרה מישור פוגע בגדיר. מניה בטוחה, בינתיים כדור ארוך קדימה, זו ההזדמנות של בני יהודה להכפיל, והנה הכדור נעצר אצל ישראלי. איזו החמצה של רועי בן שמעון. מי הוא השחקן החם? בעוד אנחנו רואים כאן כרטיס אדום. ליוויץ', ליוויץ' מורחק בצהוב שני בדקה ה-30. אמרנו לכם שהוא עצבני וחם, ובואו ננסה להבין, אין ור על צהוב שני, ליוויץ' לא יעזור לך. בואו ננסה להבין, סניר לוי נחוש, סניר לוי נחוש, וליוויץ' עצבני, עצבני, הוא השחקן החם כרגע, כן. בואו נראה מה בדיוק היה כאן, ליוויץ'. עכשיו תום שלח עם הכדור קדימה לברו של דסה, מכניס את זה טוב לסוכונה, סוכונה נופל, דסה מטייל, איך זה ייגמר בביתה של סולומון פנימה! 1-1 לבלומפילד! בני יהודה עושה כל טעות אפשרית, וכפר סבא בסופו של דבר מענישה. אביב סולומון עם השער היקר, אוהב להבקיע בבלומפילד, כבש כאן גם מול הפועל תל אביב בישיבה. איזה ביתה נסמן. קשה מאוד לבעוט כדור כזה, אבל הוא לא קיבל, הוא הכניס את הרגל, הוא בא, את הכדור הלך. פועל כפר סבא יודעת לחולל מהפכים. עשתה זאת גם נגד בני יהודה, גם נגד מכבי חיפה, והנה קיזיטו יכול לעשות זאת לפני המחצית. קיזיטו! מהפך! בזק! כאן, בבלומפילד. כפר סבא ממהרת להפוך את המשחק, ומראה עד כמה בני יהודה חלשה ופריחה. תוך דקות בודדות, הקבוצה של אלישע לוי הופכת כאן את התוצאה. בניגוד לפתיחת המשחק, סבא אחרי השער גם קיבלה ביטחון יותר טוב. רוצה לבדוק את זה, אם לא היה פה נבדל גם, אני לא הסתכלתי. לא חושב. אבל בואו נראה עוד פעם, אפשר לראות את הכדור. זה רז כהן עם כדור העומק? כן. ישראל, יוצא טוב, ולמסירת הרוחב, אבל לא מספיק טובה. בואו נראה את קיזיטו, מכניס את זה לדסה, והנה, לא להאמין, לא להאמין. איזו החמצה. אור דסה עם מצב אדיר, שיכול היה אפילו לסגור כאן את המשחק, עם פיגור של שני שערים בעת הזו. פוצ'יבה. עם הכדור הארוך קדימה לבו של קיזיטו, שם שם גוף, קיזיטו יחד עם חטב. קיזיטו מוריד את זה עכשיו לשלח, סוכונה שם במרכז, סוכונה נוגח רע, אבל הנה זה מגיע לקיזיטו שנבלם. כפר סבא תצטרך לנצל את המצבים הללו, כי אחרת זה יכול לעלות לה ביוקר, כפי שאמרת שלמה. קיזיטו עם עוד כדור, שוב סוכונה רוצה במרכז, שלח. איפה אתה נותן, איפה אתה מרים, איפה? אז כהן מרחיב. אפשר לתפוס אותו. בוא נראה את סוכונה, פותח מבארים, סוכונה דוהר כל הדרך אל השער, קיזיטו פנוי, קיזיטו מקבל. אוי ואבוי, אוי ואבוי, אוי ואבוי. קיזיטו, מה זה? יא, איזה פספוס של כפר סבא. זה לא בפעם הראשונה, אבל קיזיטו לא יכול לגרוש. בוא, רגע, אתה באופן עקבי ככה יורד על סוכונה, צריך לתת לו פה קרדיט, כל הפעולה שלו פנטסטית, גם הפריצה, גם השקרה, גם המסירה. בעיקר מחלץ הרבה כדורים.
עכשיו סולומון עם פריצה יפה לתוך הרחבה, סולומון, תראו את הדריבל, ופדידה גומר כאן את המשחק. מי אם לא, עומר פדידה חותר על שלוש הנקודות של הפועל כפר סבא. אבל השער הזה, כל מולו, אביב סולומון, שהופך להיות כאן איש המשחק עם שער ובישול, על בישול מרהיב, ובני יהודה מזה כבר לא מוכן לחזור. בישול של עוצמה וכוח, הוא עלה בכל התנופה שלו, הוא עבר שם שני שחקנים של בני יהודה, הגיע לקו, הוציא כדור, לא כל כך טוב. כשבני יהודה עלתה ליתרון, אני אומר לכם שגם בסיבוב הקודם היא הובילה מוקדם. רגע, הנה ביתה מרחוק! כמעט הרביעי, סוכונה. חילוף בבני יהודה. אלישע לוי עם ניצחון שני ברציפות, גובר על אקזיט נוספת. הפועל כפר סבא תופסת מרחק פתוח מן הקו האדום, בעוד בני יהודה בצרות צרורות. איש לא מבין מבין אנשי בני יהודה עד כמה גדול השבר, עד כמה עמוק המשבר. ללא איש מקצוע אי אפשר להצליח.